אנטו שליט על כולה, אנטו שליט על החיה מלכותה דילכי, אנטו שליט פסק דינה כמני כמד עיקר אותה בכל עידן עידן שנה עלל ענה שחיפנה בלה אינסמיתנה אלא בלה דשמיה דאו להקשות או התקשות ולגוי קשות מזגל למבט לבן קשות גן האחיס לשמה קדישה כרן המטוש בכאן מילה בקודמר דנפתח נדמי בורתה תושים משלית דליבי ולבד לכל עמת ישראל לטב לחיים לשלם אשרי עם שככה לו, אשרי עם שאדוני אלוהיו, ידעו אדוני איתי ונרומם, רוממו אדוני אלוהינו, תחרו לאדוני, רוממו אדוני אלוהינו, כי קדוש אדוני אלוהינו. אדוני יברך את עמו בשלום. בכבוד. אדוני ביד משה תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, ברוך השם אמרנו. תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן. נא לשבת, אבא לעמוד, אבא וסבא להקשר. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב וסימן טוב, יהיה לנו לכל ישראל, יהיה לנו לכל ישראל, די מלך ישראל. איתי מלך ישראל, חי וקיים. אוי אוי, איתי מלך ישראל, חי וקיים. איתי מלך ישראל, חי וקיים. איתי מלך ישראל, ברוך אדוני. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני ברוך הוא בעוז עמו אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני ברוך הוא בעוז שמו תן התורה. אמן. כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו אדוני אלוהיך בידיך ושבית שביו וראית בשביה אשת יפת תואר
וחשקת בה, ולקחת לך לאישה, והבאת אל תוך ביתך, וגילך את ראשה, ועשית את ציפורניה, וסירה את שמלת שוויה מעליה, וישבה בביתך, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, ואחר כן תבוא אליה ובעלתה, והייתה לך לאישה, והיה אם לא חפצת בה ושילחת לנפשה, ומחור לא תבקרנה בכסף, לא תתעמר בה תחת אשר עיניתה. חזק וברוך, חזק וברוך. כל הכבוד. ברוך אתה אדוני, ברוך וברוך שמו. אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו את תורתו, תורת אמת וחיי עולם, אתה בתוכנו. ברוך אתה אדוני, ברוך וברוך שמו. נותן התורה. אמן. אבא בקול. לילה. ברוך שפטרני מעונשו של זה. אמן. חזק וברוך, מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק יעקב משה ואהרון ושלמה, הוא יברך את חתן הבר מצווה איתי הכהן בן שרון ושלמה, בעבור שלה לכבוד המקום, לכבוד התורה, לכבוד הבר מצווה, ושכר זה הקדוש ברוך הוא ישמעך ויצילך מכל צרה וסוכה ומכל נגע ומחלה, ייתן לך הקדוש ברוך הוא סייעתא דשמיא, ייתן לך הקדוש ברוך הוא כל טוב, שתגדל לתורה לחופה ולמעשים טובים, תצליח בלימודים, תצליח בחיים. הקדוש ברוך הוא יברך את האחים שלך, האחות היקרה עדי, הקדוש ברוך הוא יברך את הסבא החשוב, סבא יעקב ואת סבא יהודה ואת סבתא דליה ואת אסתר. סבתא אסתר. תכף נעשה אשכרה. הקדוש ברוך הוא יברך את אסתר בת רחל ואת כל הדודים והדודות, כל המשפחה הנהדרת שבאה לשמח את חתן הבר מצווה, כל הקהל הקדוש, זה כל החברים שבאו מהכיתה. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם ויצליח דרככם ולכם בשורות טובות, כן יהי רצון ונאמר אמן. אברהם על כל בריאות החוסן רחמנא לירחם, הנפש ונשמה של סבתא אסתר, בת עמליה שנפטרה לבית עולמה, רוח השם תניחנה בגן עדן. יהי בכל בנות ישראל השכבות עמה ולך הרחמים והסליחות, כן יהי רצון ונאמר אמן. שמתנדב בלי נדר 100 שקלים לבית הכנסת. חזק וברוך השם, מזל טוב, בשעה טובה, כל הכבוד. לוי יעלה התורה בכבוד. לא בעוצמה, לא. ברכו את אדוני מבורך. ברכו אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורתו. ברוך אתה אדוני, נותן התורה. אמן. כי תהיינה לאיש שתי נשים, אחת אהובה ואחת צנועה, וילדו לו בנים, אהובה והשנואה, והיה הבן הבכור לשנאה, והיה ביום הנחילו את בניו, את אשר יהיה לו לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן השנואה הבכור, כי את הבכור בן השנואה יכיר לתת לו פי שיניים וכל אשר יימצא לו, כי הוא ראשית עונו לא משפט הבכורה. חזק וברוך. ברוך אתה אדוני. ברוך שמו. ברוך אתה אדוני. ברוך שמו. אמן. חזק וברוך.
אבותינו אברהם ויצחק יהודה הלוי ונורה. ברוך שהכבוד במקום לכבוד התורה ושכר זה הקדוש ברוך הוא משפחה וצלם כל תורה וכל דין לך. שלך הקדוש ברוך הוא בקרוב קלה נאה וחסודה. פרנסת ועשייתו לשמע כתיבה וחתימתו ולשנתו ומשפחה. כן יהי רצון ונאמר אמן. אני בבית הכנסת חזק וברוך להשם יישר כוח. שלישי יעלה לתורה בכבוד כבוד הסבא החשוב יעלה לתורה. בנים לבניך שלום על ישראל ובנים לבניך שלום על ישראל. אדוני עמכם. אמן. רבנן ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני ברוך ובראשונה. אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתנו את תורתו. ברוך אתה אדוני ברוך ובראשונה. נותן התורה. אמן. אמן. כי אל האיש בן סורר ומורה איננו שומע בקול אביו ובקול אמו והוציאו סרו אותו ולא ישמע עליהם ותפסו בו אביו ואמו והוציאו אותו אל זקני עירו ואל שאר מקומו אמרו אל זקני עירו בננו זה סורר ומורה איננו שומע בקולנו זולל וסובב וגמור כל אנשי עירו באבנים ומת ועטרה מקרבך כל ישראל ישמעו ויראו. חזק וברוך. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתנו תורתו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויתקדש שמי רבה. אמן. ועלמא יברך רעותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי. אמן. ויכון ובימכון וחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. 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 רבה מבורך לעולם לעולם יתברך. יהי שמי רבה מברך לעלם לעלמי עלמא יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי תקודשה בריחו אמן. לאין לה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה לאמירן בעלמא ואמרו אמן. אמן. חזק וברוך. יישר כוח סבא. מזל טוב משפחת אבותינו אברהם שכחנו לברך את הסבא החשוב סבא יעקב בן משיח בזלפה. משיח בזלפה. ברוך שעלה לכבוד המקום לכבוד התורה. שכר זה הקדוש ברוך הוא הבר מצווה של הנכד. שכר זה הקדוש ברוך הוא משפחה וצריכה מכל צרה וטובה מכל נגע ומחלה. ייתן לך הקדוש ברוך הוא סייעתא דשמיא. ייתן לך הקדוש ברוך הוא כל טוב בכל אשר תפנה תעשה ותצליח. ייתן לך הקדוש ברוך הוא בריאות מן הרפואה שנה בשורות ועוד נחת מהילדים והנכדים כן נינים וצאצאים. יהיה לכם בשורות טובות כל טוב כן יהי רצון ונאמר אמן. פעמיים חי שקלים בלי נדר. חזק וברוך להשם. מזל טוב. יהי חזק. תראה דוד המלך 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 שבחרנו מלך וחלום מלך קרא לה שכרנו מלך גדול אדוני הוא מולד מאוד ולגידו לך ימכם כי ידור לדור שבחר מעשיך ובעודיך יגידו עדכתי כל עודיך ודברי תפילתך נשיך ועזוז נורתך וגדולתך סתן אז זה לא תתן ביום ותתן עלינו ומה יהיה חפיים ומחסד טוב אדוני כל דבר כמו עשו מעשה ולוכל בני כל מעשה גם תתך ועשו תתכם ירוק ובעודך ידברו להודיע לבני אדם גבורתה וכבוד האדם ולסופר מפורסם העולמים ומשהו לך בכל דור ועדור שמך בכל נפלים וזו כיף לכל הכיף ופתיע לכל נכס הדור ואתה מופיע נקרם ביתו פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון צדיק אדוני בכל האדם וכל מעשיו קרוב אדוני לכל תורה לכל אשר יקראו ולמד לסלם ולסלם שורת המשמעים אשר משמעים למד את כל העבוד וכל אשר משמעים את ידיעת ומאלה אותי וכל בסוף ובסוף המועד ואנחנו נברך מתנת עולם הללויה שבא יסוד גואל ושבת ושם יעקב ואומר להם על גוף וגדול ואמר אדוני יפנה אשר עליך ותורה שתן בפיך לא ימושו מפיך ותזרח ותזרח דרך אמר אדוני אתה אמר אדוני אתה קדוש של ציון ישראל יקרא זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוכות כבודו ותישאני רוח מה ישמע אחרי כל רעש גדול ברוך כבוד אדוני אדוני ימלוך העולם ויעד אדוני מחותי כאמר אדוני לא יהיה בעם צחק מסלו ותנו שומרה זאת לעולם נעצר מחשבותינו עמך
ואכן דבר המלך אברום מכפר עוון, ולא ישכין לבעל אשר יבוא ולא יעיף רחמתו כי אתה על בנתו וסלח, ורחמתי לכל כל אחד לשדה לך תריק ולא תודה לחייבת, תיתן המלך יעקב חזי לעם אשר ישמע את